ההכשרה, ואחרי זה חזרנו לבית הורינו להכין את הציוד הדרוש לעלייה. בזמן הזה החלטנו יצחק ואני להתחתן, למרות שהייתה החלטה בגרעין שלא מתחתנים. וזאת עשינו כיוון שרצינו להעניק להורינו את הנחת הזאת לפני העלייה. לא ידענו אם נשוב ונתראה, כי בשנים ההם העלייה הייתה כרוכה בהפלגה ארוכה של 30 ימים ובהוצאה כספית מאוד גדולה. ולא ידענו אם נשוב עוד פעם להיפגש. מרגע שנתנו את הסכמתנו לחתונה, ההורים לקחו את העניינים בידיים, זה התחיל להתגלגל, ויצאה חתונה גדולה ומפוארת, כאשר הרב הראשי של אורוגוואי חיתן אותנו בבית הכנסת הגדול, ואני הרגשתי לעיני 500 מוזמנים בצורה מאוד מאוד מוזרה, בהתחשב בעיקר. כל חינוכי היה ממשפחה שמאלנית, ולמעשה זה היה פעם ראשונה שאני נכנסתי לבית כנסת. ואיך אפשר היה להרגיש רגיל, אלא מאוד מאוד זר. בגלל החתונה התכנסו חברי הקבוצה והחליטו להוציא אותנו מהגרעין, כיוון שהתנהגנו כבורגנים. וזאת הסיבה שלא קיבלנו סמל בוגרים לפני עלייה כמקובל. היינו על תנאי בגרעין 1.5 שנה ביד מרדכי. אחר זה, בשיחת גרעין, הוחלט שאנחנו את העונש גמרנו וחזרנו להיות חברי גרעין מן השורה. אבל עד היום הזה אין לנו סמל בוגרים. מכיוון שלא קיבלתם סמלי בוגרים, ומכיוון שאנחנו חושבים שמגיע לכם לקבל סמלי בוגרים, החלטנו לתת לכם אותם היום. אף פעם לא מאוחר מדי, ומוטב מאוחר מאשר לעולם לא. ומי מתאים יותר לכך מאשר גדול הנכדים הגדול והרב שצמח לשבט מן כאן ביד מרדכי.